זאת המשאית שלנו. אנחנו מורידים עכשיו סחורה. היום זה מסאנו. היום זה תרומה מסאנו של חומרי ניקוי וגינה. אנחנו מורידים את הסחורה עכשיו. 6 משטחים. תודה לסאנו על התרומה. את הסחורה עם המלגזות עכשיו. מכניסים את זה לתוך המחסנים. טוב. זה המשטחים שקיבלנו מסאנו, כל אלה שבארגזים. ונכניס אותם למחסן. פה, בפתוח. בעזרת השם. תודה לסאנו על התרומה, תודה לכל השותפים.